על הבריאות שלנו אנחנו לא מתפשרים. ולכן, כשבוחרים היכן לצרוך מים, יש לעשות בדיקה מקיפה. שלום לסיגל רווה, יבואנית לייקה איטליה בישראל. שלום רווית. סיגל, ספרי לי על קנקני סינון המים והייחודיות שלהם. ישראל מתפילה את המים, וזה אומר שבתהליך ההתפלה, כדי שהמים יהיו ראויים לשתייה, מוסרים גם מינרלים חיוניים לבריאות שלנו. כדוגמת המגנזיום. הוא אחראי לתפקוד תקין של הלב, הוא אחראי לזיכרון, הוא אחראי למצב הרוח, הוא אחראי לבריאות ויופי אור הפנים שלנו, וכמובן העוסקים בספורט. וזו בדיוק הייחודיות של סנן מים לייקה. אנחנו מסננים מתחלור, מסננים שאריות של חול, של חלודה, של מתכות כבדות, ומוסיפים למים את המגנזיום הכל כך הכרחי לבריאות שלנו. סיגל, יש לנו בקבוקי מים מינרליים ויש ברי מים. מהי העדיפות של מסנני המים? ברי המים מסננים מים מותפלים, אז הם עדיין לא מעשירים, לא מוסיפים לנו מינרלים למים, מה גם שהסנן מוחלף לעתים רחוקות מדי. בקבוקי הפלסטיק זה מים עומדים שהרבה פעמים נמצאים בשמש ומכילים מיקרופלסטיקים. לעומת זאת, קנקני סינון המים והסננים הם מים זורמים, טריים, סנן שמוחלף פעם בחודש, ומעבר לזה שהם מתארים את המים מכל המזיקים, הם מוסיפים למים מינרלים, הם מעשירים את המים במגנזיום. סיגל, תספר לי קצת על חברת לייקה, איפה זה מיוצר, איזה תקנים יש לסנן? חברת לייקה היא חברה איטלקית ששוכנת בצפון איטליה, בווינצ'נזה. יש לנו מפעלים שלנו, הסננים שלנו הם made in Italy, לגמרי מיוצרים במפעלים בבעלות לייקה, בבקרה מלאה. התקנים של לייקה מחזיקה בהם הם תקנים בינלאומיים, אירופאיים. היא מחזיקה במעל 100 תקנים ופטנטים, וגם בסנן שלנו עם המגנזיום יש לנו פטנט מאוד מאוד ייחודי שתורם לבריאות שלנו. טוב, אז מעבר ליתרון הסנן והמגנזיום הכל כך חיוני לגופנו ואורנו, הקנקן מאוד פרקטי, הוא מאוד זמין ונגיש במשרד, בבית, בכל מקום אפשר להניח אותו. איפה אנחנו משיגים את קנקן הסינון הזה? את קנקן סינון המים והסננים של לייקה אפשר להציג באתר שלנו, לייקה סטור, זה מגיע עם שלי אחד הבית, יש 3 נקודות גם לאיסוף עצמי. כל מה שתצטרכו לעשות זה פשוט לבחור את הצבע של הקנקן. טוב, אני כבר יודעת איזה מתנה אני רוצה בקרוב. תודה רבה לך, סיגל רווה. תודה רבה.